אוקיי, יאללה. וואן, תראה. רגע, רגע, בוא נעשה עם פתיח, עם סולו כזה, סבבה? אוקיי, אז רגע. עשינו גם שיר אחד שאנחנו לא יודעים איך לנגן אותו, כי כאילו... קיצר זה הכל בבנדקאמפ של נוער בתול, שזה בנדקאמפ מאוד חשוב, ואני ולא מדברים עליו. סתם, זה לא עניין של חשיבות. כמה שירים נעשה? עניין של איכות. חמישה שירים? של... חמישה? לא, למה שאני אמרתי. טוב, אז עכשיו את... חיות, יש כמויות, אחי, ככה חיות לא... עכשיו את כל היום בכיתה, שזה פחות או יותר אותו שיר. האמא של החתולים... כן, זה פחות או יותר... אוקיי, בכיתה. אוקיי, בכיתה. זה גם מתחיל בדו. כן, שיהיה. גם נעשה סולו בהתחלה. לא, לא, מי סולו. כן, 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 טוב, סולו. לא, לא, מי סולו. טוב, טוב. שעה שבע בבוקר צריך כבר לקום, יום ארוך עומד בפניי, מצטר שיניי ועומד לי הזין, כי אני חושב עליי. כל היום בכיתה מתחכה רק עליי, ואת מביטה לתוך המחשבות טהורות בתוך הראש שלי. הגיעה השעה לעשות הבדיקה, כי את באה